את חושבת שתרדמי בלילה? למה לא? יש איזה אירוע חשוב מחר שאני לא יודעת עליו או משהו? אולי רק הלילה האחרון שלנו על כדור הארץ? זה... נו, נועה, תהי רצינית. את באמת לא מפחדת, לא מצאו את הפצצה. כי אין פצצה. הוא סתם כותב שטויות, חושב שהוא איזה גיבור על. הם מצאו אצלו חשבוניות של סוכנות חקירות. הוא שלח אנשים שיעקבו אחרייך, המשטרה דיברה איתו, נועה. הם צילמו אותך, יש להם מזכרות שלך. המשטרה לא מצאה כלום. זה עוד יותר מלחיץ. למה? המוקיון הזוי הזה גם ככה בכלא עכשיו, אז מה אכפת לי ממנו? די, אז עוד שנייה נגמר. כלא? נראה לך מישהו הכניס אותי לכלא? מחר אנחנו בפאקינג חלל. האמת, לא הייתי מאמינה בחיים שזה יקרה. אין מה לומר, שיחקנו אותה. אנחנו האנשים הכי מזליסטים בעולם. מחר בחללית תגלו איך זה נראה כשנגמר לכם המזל. כפולה 4, עכשיו ב-YesVOD Kids ובקידס.